קרניבורים יקרים וקרניבוריות, כי אני יודע שיש הרבה מאוד נשים בקהילה שלנו, בואו אני אציג לכם מקום מטורף, מחתרתי, בקריית אונו. עכשיו מתחילים. אז רגע לפני שניתם את הבשר המאושן, איפה אני נמצא? אני נמצא בזוקו, קריית אונו, מקום כשר, יש פה בירת פרימיום מהעולם, פלטת מאושנים מטורפת, הגישו לי אותה, ככה אני צריך לאכול את זה. שתייה, אבל בוא נראה כמה זה לך. אז מה יש לנו כאן? יש לנו כאן אסדו, בריסקט, מוטריפ ושוריסוס שמכינים כאן במקום שלהם. בוא נתחיל מהשוריסוס. ג'וסי. טעם מושן, מרגישים, ועכשיו ניתן את האסד. אני מקווה שלא תפעי את הדרך על האורכם. מה? הולך כאן. איך אני אוכל את זה? כרגיל. כמה זה רך, תקשיבו, זה לא נורמלי. תהיו בטוחים שאת כל הפלטה הזו אני אפרק אותה, והצלם, כי אני לא יודעת את הרשלו. עכשיו יש לנו פה את הבריסקט עם רוטב הבית. דרך אגב, כל הרטבים שמכינים פה, רוטב ברביק מרושן, רוטב שזיפים, הכל הם מכינים, שיפרפרים את זה, ויש סיכוי שזה יתפרק. כמו חמאה, זה מטורף חברים, באמת, צריך חשיק לאכול, לאכול, לאכול. תראו כמה צירך, לא להאמין. רוטב ברביקיו של המקום, ממליץ לכם בחום. כל פה הם מכינים טעמים מאושנים, חוויה מטורפת. וככה להכין את עצמנו לשלב הבא, ביר הכלב של חברת רדקס. טעם פירותי מיוחד. מדהים. חייב להגיד לכם משהו. יש אנשים שחולים על מרושן ועל בשר מרושן, ויש אנשים שעדיין לא טעמו בשר מרושן כמו שצריך. תבואו לפה, קבלו את האווירה, קבלו את הטעמים, ואז תבינו למה אנשים אוהבים את הבשר המאושן. מדהים. עכשיו אני אציג לכם את המנה הבאה. לא אני, איזי. איזי השף של המקום, אני מכיר את איזי הרבה מאוד שנים. איזה כיף להיות איתך פה. המנה הזוגית שלנו, 500 גרם אסדו, מתפרק, כף. מתפרק. מתפרק, נמס, כף. רק תראו איזה רך. רגע. אין דברים כאלה. תודה רבה. פלט הזוגי תביאו לבן אדם אחד, לא סתם בן אדם כאן מבוא. כמו שצריך. נשבע לכם, זה רך בצורה בלתי רגילה. רק להרים את זה, אבל
אז הנה ההמבורגר שלנו, שמעתי עליו המון, ההמבורגר של זוקו. אתם יודעים איך אני אוכל את ההמבורגר, קודם כל אני אוהב את הקציצה עצמה. זה המבורגר מאושן למי שאין לו דעה. בואו נראה לכם את הבפנים. זו מידת העשייה מושלמת. מה שאני עושה אמרו לי הצ'יפות לשלהם פה מטורף וניתן אותו עכשיו ניתן את כל ההמבורגר עם הרוטב מה אני יכול לדבר? מה? תבואו לפה בקיצור, זוקו, קריית אונו. אז אנחנו כאן בקריית אונו. המקום מוצב סטייל WeWork של בשר, נשבע לכם. ממש מתחמים לכל קבוצה, משהו מדהים. תבואו לפה, תהנו, מותם קורונה. נקווה שאתם תראו את הסרטון כבר הקורונה תיעלם. אבל תבואו לפה. אחרי כל מה שאכלנו ואכלנו המון, אתם ראיתם את זה בעיניים שלכם, איזי אמר לי, אתה לא יוצא מפה, עד שאתה טועם את האנטריקוט. חברים, זה האנטריקוט. האנטריקוט בא מהשינה, ולאחר מכן צליעה לפלנצ'ה, וסלט איטלקי, סלט בסגנון אחר, כאן של המקום. בואו נראה, בואו נחתוך, נפתח, נראה מה קורה. זאת. מידת העשייה, תקשיבו, תראו איזה יופי. הגיע הזמן איתו, אמרו לי זה האנטריקוט. החניכה שלנו בחוץ, הטעם מורשן, המיוחד, לא כל כך דומיננטי. כמו הסאדו, כיף, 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 תבואו לפה, זוקו.